אנחנו לא נצא מכאן עד שתודה. בסדר, נצטרך לעשות את זה בדרך הקשה. חיים, תפעיל את הסאונד. נו, השתכנעת? טוב, נצטרך ללכת לשלב הבא. האימפריה הרומית הייתה מדינה רומית שהתקיימה באגן הים התיכון. טוב, נצטרך לעבור לשלב הבא. פתור את התרגילים האלה. נו, מה אתה אומר לך? I don't speak Hebrew. את זה תגיד לשופט!